גם כשיש זכות סיבות לבעל, יש אנושיות, יש רגישות, יש זהירות בכבוד אדם, בכבוד משפחה. הפעם הרגישות הזאת הופרה. צריך לדעת את האיזון הנכון והעדין שבין פרסום ושקיפות ואי הסתרה, ובין רגישות, אנושיות והתייחסות לבני אדם. לא לשכוח אף פעם את האנושיות. טוב, הדברים של הרב שיינר קשורים לפיגוע אתמול ולתמונות שרצו, כולל תמונות שהגיעו לאמו של איתמר בן גל, השם ייקום דמו, בזמן שהיא בבית חולים. שאלות קשות, ובטח, שוב, זה כבר לא בר... אני לא בטוח שבכלל יש להם אפשרות פרקטית לעצור את התמונות האלה, אבל נדון עליהם ברמה המוסרית. האם חובת הציבור לדעת גוברת על החובה לפרטיות? או איפה עובר הגבול? האם בפיגוע שבו נהרג מישהו אנחנו לא מראים, בפיגוע שמצליחים לנטרל את המחבל כן מראים? עמדתך כעיתונאי. כעיתונאי, אני חושב שהדיון הזה מיותר ברמה, לא הדיון הזה. כן. הוא מיותר מהסיבה פשוטה, אין איך להילחם בזה. אין. האחריות שלנו צריכה איכשהו כחברה להפוך את הדבר הזה לדבר מוקצה. זה אומר שאם חבר שלך שולח לך את הסנף הזה, אתה אומר לו, אל תשלח לי את זה בבקשה. שאם יש את זה בקבוצה, אתה אומר, אל תשלח לי את זה בקבוצה בבקשה. אתה יכול להסביר לי איך קורה שדווקא בא, ואני לא רוצה לתת פה... לתת בהם סימנים, אבל כן. דווקא חלק גדול מהסרטים האלה עוברים מקבוצות של אנשים שהם מאמינים גדולים, וקדוש ברוך הוא עם כל ה... אתה יודע, הוואטסאפים כאלה. אין להם טלוויזיה. אין להם טלוויזיה. רגע, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. כן. הרב שרלו הוא ראש תחום אתיקה אצל רבני צוהר, וגם גיליתי בעקבות האייטם הזה שהוא חבר המועצה לעיתונות. עכשיו, מה הבעיה שלי עם הרב יובל שרלו? שתמיד עין אחת שלו עצומה. הוא תמיד יודע להגיד את הדברים האלה שלא אומרים כלום. אני יודע שצריך יותר רגישות. כן, אז אני עברתי קצת באתר של מועצת העיתונות, שהוא חבר מועצת העיתונות, להסתכל איזה עוד דברים, כאילו, מלא אתיקה, הוא ראש תחום אתיקה בצוהר. אני בטח. אז היה לסיפור הזה שהיה בכותל עם הרב זה, שהפרידו את הנשים בביקור של פנץ. כמובן, ראש הממשלה מכריז מלחמה לעיתונות, זה מהאתר שלהם, כן? מועצת העיתונות חיונית יותר מאי פעם, זו הודעה שלהם, מאוד מאוד חשוב. שרלו עושה דברים. מועצת העיתונות מגנה בתוקף את התקפותיו חוזרות ונשנות של ראש הממשלה לתקשורת, עיתונות ומה שנותר. בקיצור, מה אני רוצה להגיד? אולי פעם אחת... לא, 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 הוא לא שמאלני, הוא פחדן. אולי פעם אחת שהרב שרלו יגיד משהו שלא ערב לאוזניו של חבריו שמלטפים אותו? יפה. אוקיי. אני רוצה להתחבר דווקא לרישה של... לרישה של ידידי, אבל לא לסייפה. אז נכון, אי אפשר להילחם במה שעובר בוואטסאפים וממש הזה. אבל צריך לעשות קוד אתי נפרד למהדורות החדשות ולעיתונים. זה בטוח. עכשיו, אני אגיד פה משהו לא פופולרי, אני חושב שדווקא כן צריך להראות את זה. כי חלק ממה שהרב שרלו אמר על האנושיות, האנושיות היא גם הרוע של האנושיות. נכון, לא צריך להראות גולגלות וזה, אבל צריך להראות את מה שקורה. גם אם זה לא נוח לי כשמאלני, או לא נוח לך כימני, צריך להראות את הזוועה. קנית אותי, אני מסכים איתך. יפה, אני רוצה שתיקחו בחשבון שכל האנשים שיושבים סביב השולחן הזה, והרוב המכריע של הצופים בבית, היו מוגנים, מוגנים ממה שהילדים שלנו לא מוגנים כלפיו. אני לא ראיתי בן אדם מת עד גיל 30 ומשהו. גם אתם לא. אבל סבתא שלי, אורקי, ראו הרבה מאוד ילדים. לא היינו מוגנים. אז מה יקרה? אני בתור ילד הזיכרון הראשון שלי, אני יודעת שהתמונות בערוץ אחד היו מטושטשות, שלא ראו את החלק של הסנף. לא הראו את הדם שיוצא מהראש. אבל לא, הוא לא אמר, אבל גם פה הוא ראו את המקרה. הריצה הזו, שאני יודעת שכשהוא רץ ועוד כמה דקות או עוד כמה שניות הוא הולך למות, זה מזעזע את הנפש, זה עושה לנפש דברים שבאמת הדעת לא סובלת. אבל אולי... עכשיו, אין מה לעשות נגד זה, אני מסכימה. צריך לתת על זה את הדעת. לא, תן לו. אני סירבתי לצפות בכל סרטוני דעש למיניהם. וגם את זה לא רציתי לראות. אתמול הייתי בערוץ I24, ואז הם הקרינו את זה וישב לידי פעיל פתח, ראש הפתח, מחבל, אחמד גנאים, אני יודע איזה אחד, ואז הוא אומר, It's not a violence, it's a resistance against occupation. ואז, אני מודה, עלה לי הדם לראש, כי ראיתי את זה. כמו אז נגד אלדד יניב? יותר גרוע. והם הפסיקו את השידור, כי אני אמרתי לו, אתה טרוריסט, אתה רוצח, איך אתה בכלל מעז להגיד את הדבר הזה? ועוד לא ידעתי שהאיש הזה בכלל אוקיופיישן, הוא מיפו, הוא מיפו. אבל הדבר הזה יכול להיות שבמובנים עמוקים, הוא מראה את הספורט היחיד, או את התוצרת היחידה, ששכנינו יצאו לעולם. זה הכל. עד כאן.